פרויקט מיועד לקשישים, בעיקר במרכזי יום, בתי אבות ומתנסים. הבדיקות נערכות בתיאום עם כל הגורמים. מגיע הרופא לבדיקה, אופטומטריסט. אנחנו עושים בדיקה מקיפה שכוללת הרחבת אישונים. אנחנו מצליחים לגלות הרבה מקרים של קטרת או בעיות רפואיות אחרות, והרופא מפנה את הנבדקים האלו להמשך טיפול. רוב הנבדקים לא ידעו על הרבה בעיות רפואיות שיש להם בעיניים. חלק מהנבדקים, לפני שבדק, הציל להם את העיניים בעיות עיוורון. בפרויקט התקלתי גם באוכלוסיות שלא מטופחות או מטופלות בכלל, לא מבדיקת עיניים, בכלל, עם אמצעים, שום דבר, לא שתייה ולא סבון בשירותים, עד רמה נמוכה מאוד. עוד מקום שבדקנו היה גם כן אישה שהייתה מיד טיפול ומיון. ואת חושבת שאנחנו יכולים להציל אותה בזה ששלחנו? היא דווקא אמרה שהיא רצתה להשיג תור לקופת חולים ולא הצליחה. כבר יומיים שלושה לא ראתה והייתה צריכה מיד טיפול. אנשים מקבלים את הבדיקת עיניים בסביבה שלהם ולא צריכים ללכת למקום מיוחד, יכולים לעשות את היום הרגיל שלהם. בלי הסעות, בלי תורים. היום עוד לא נגמר, ואני שמחה להיות פה, ואם אפשר לעזור, אז בשמחה רבה. תודה רבה שבדקה אותנו, באמת, מה פשוטים מהם, שיהיו עוברים, יעזרו לנו.